יותר מתוחכמת. כי אם הוא אומר, למה ככה, זה לא. אז הוא אומר לך, יש לך מצווה, נכון שאתה מאמין לי ששם צריך לקיים מצוות למרות שהכל מלואים, ויש פה עוד מצווה. כאילו מניפולציה יותר מתוחכמת כזאת. אם הוא אומר לך, תקשיב, נכון, זה לא הגיוני, כי אם אתה מאמין באלוהים, אל תעשה השתדלות. אז אתה אומר, אני לא אעשה השתדלות יותר, אני מה, נכפור באלוהים? אז מה שהוא אומר לך, אומר לך, נכון שאתה מאמין לי שצריך להניח תפילין, למרות שהכל מאלוהים? אז תאמין לי שיש עוד מצווה צריך לעשות, גם צריך לעבוד, אבל מה האמת? לא, שנייה. כן. לא, ביחס, לא, ביחס לטענה שאומרת, זה שאתה הולך לעבוד, זה מבטא שאתה לא מאמין, לא מאמין שהפרנסה זה מאלוהים. נכון, אני יכול להוכיח לך את זה. בגלל שאתה לא מאמין שהפרנסה לא מאלוהים. נכון. והוא אומר, לא, אני יכול להוכיח. אני חושב שהפרנסה מאלוהים בכל מקרה, יהיה לי אולי בלבלים. אז אתה שואל, אז אם בכל מקרה יהיה לי או לא יהיה לי, אז למה אני עושה? אני עושה מצד שאלות. עכשיו בוא נוכיח, את הבלוף שבדבר. קודם כל בהיגיון, גם לעשות מצווה, אם הכל מאלוהים, אז אין היגיון בלעשות מצווה. כי אלוהים עושה הכל, אז מה היגיון בלעשות מצווה? אבל בוא נדבר על הנושא של ההשתדלות. אני אוכיח לך שהבן אדם משתדל רק כי הוא לא מאמין באלוהים, הוכחה מוחלטת. סמה מוחלטת, הוכחה אבל פשוטה. אם נגיד לדוגמה, אתה רואה, אתה נגיד רעב, ואתה רוצה נגיד לאכול. ואתה רואה שיש אוכל שם, מה אתה עושה? קם ולוקח את האוכל משם, נכון? ואם נגיד אתה רעב, מישהו שואל אותך אתה רעב, לא, לא, כן, אז הוא הולך ומביא לך את האוכל. אתה גם קם לשם לקחת את האוכל, אתה אומר, לא, אני רואה במו עיניי שהוא מביא לי את האוכל, למה צריך לקום אני רואה? נכון? זאת אומרת, עצם הרצון בכלל לעשות השתדלות, עצם בכלל המחשבה לעשות השתדלות היא כי אתה לא באמת רואה שהוא מביא לך. אם באמת היית רואה שיורד גשם, היית הולך לגרום לגשם לרדת, הוא יורד. למה צריך להוריד אותו אם הוא יורד כבר? אם במו עיניך היית רואה את אלוהים עכשיו מהשמיים, מה מביא לך כסף, היית אומר, טוב, אני אלך לעבוד כדי לקיים מצוות השתדלות? ולמה דווקא אתה משתדל בצורה הזאת ולא בצורה אחרת? למה דווקא בצורה הזאת? נגיד שאתה עושה השתדלות, אוקיי, תעשה השתדלות, לך לרחוב, תגיד, אני צריך כסף ותחזור הביתה. למה אתה הולך לעבוד דווקא שם במקום ההוא שמשלמים יותר? אתה משתדל יותר מדי היום. עכשיו, אם אתה במו עיניך, אם אתה במו עיניך, אתה רואה משהו, אז אתה לא משתדל. כשאתה במו עיניך רואה משהו, אתה לא באמת משתדל. תעשה את הבדיקה, זאת אומרת, גם אומרים לך, תעשה השתדלות, אבל ההשתדלות אפשרית רק במקום שאתה לא באמת רואה את אלוהים. ההשתדלות אפשרית, עכשיו, איפה? אתה הבנת? מה הבנת? עצם התחושה, עצם זה שיש לך בכלל מחשבה שאולי אני צריך לעשות השתדלות, זה מראה שאתה אומר, תתחיל, לא ראית את זה מאלוהים. עצם זה שעברה לך מחשבה, רגע, אולי אני אעשה השתדלות? למה אתה עושה השתדלות? מה, לא ראית שיש פה אוכל בצלחת? למה צריך ללכת עד לשם? האוכל כבר פה. אם אתה רואה אוכל פה, אתה צריך ללכת למטבח להביא אוכל, הוא פה. למה אתה צריך ללכת להביא אותו? כי אתה לא רואה שהוא פה. זאת אומרת, אם אתה בטוח 100%, אני יודע שיום שישי הזה אלוהים מביא לי כסף. למה צריך ללכת לעבוד? אני יודע שהוא מביא לי. אם אומרים לך, נגיד, ההורים שלך, אנחנו מביאים לך כסף יום שישי, גם היית הולך לעבוד? כדי לעשות מצוות השתדלות? הייתי אומר, טוב, לא צריך השתדלות, הם הביאו לי. אבל גם אלוהים מביא לך. למה את מה? וההורים מה? כי אתה אומר, לא, אבל ההורים באמת מביאים לי, הוא לא באמת מביא לי. זה לא באמת השתדלות. השתדלות, אתה יודע מי עושה מצוות השתדלות שיהיה לו כסף? מי שכבר יש לו את הכסף, הולך לעבוד. אין בעיה, אחרי שיהיה לך את הכסף, עכשיו לך תעבוד. אתה אומר, לא, כבר עשיתי השתדלות. למה? יש אבל מצווה לעשות השתדלות. תעשה השתדלות. אבל למה צריך לעשות השתדלות? כבר יש לי, נכון? יפה, אבל גם אלוהים מביא לך, זה גם יש לי. לא, אבל אין לי. אבל אמרנו שהוא מביא לך. אדוני, אמת או לא אמת? אמת, יציב, וחוצאת את זה חוליה אחר חוליה. שתי חולות בבת אחת. מה אתה הבנת? אני אומר לך ברצינות, אמת או לא אמת. אם היית יודע, הורים שלך מתקשרים, תקשיב, אנחנו ביום שישי מביאים לך מיליון דולר. וכל יום שישי קבוע באים לך מיליון דולר. גם היית הולך להכין צורכי שבת, ללכת לעבוד במשך השבוע? מה עם מצוות השתדלות? איפה מצוות השתדלות? למה הבן אדם הדתי, כשמביאים לו קצבה, הוא לא הולך לעבוד? כשלא מביאים לו את הקצבה, הוא הולך לעבוד. איפה מצוות השתדלות? גם כשמביאים לך, אם יש מצוות השתדלות, תעבוד. גם כשמביאים לך את הכסף. לא, הוא אומר, אבל זה רק כללה, וזה אתה פחד תאכל לחם, זה כללה, זה לא ברכה. ואם אני לא יכול, לא צריך, אם מישהו אחר מזיע ומביא לי... אז יגידו, אז תהיה טענה ש... כבר... חלק מהחובת ההשתדלות... אז מה אומר האדם הדתי? אז מה אומר האדם? אתה חושב שאין לך. אה, למה אתה חושב שאין לך? כי אתה לא רואה שזה מאלוהים.
עכשיו, מה יאמר האדם הדתי? למה הוא לא הולך לעבוד? הוא אומר, נכון שיש מצווה להתפרנס, אבל יש גם מצווה ללמוד תורה, ומצווה ללמוד תורה גדולה ומצווה להתפרנס. נכון? זה הטענה. אבל אם זה נכון, אז למה אתה הולך לעבוד כשאין לך כסף? יש מצווה ללמוד תורה, ואתה אומר, באלוהים שלי בכל ממנו, תמשיך ללמוד תורה, הוא יביא לך את הכסף. עכשיו, הייתה אחת שסיפרה סיפור, היא סיפרה שהיא מינה באלוהים, נכון? והוא לא הביא לה את הכסף. את סיפר, נכון? את אמרת. את אמרת שהיא עובדתית, אם אתה תשב בבית ואתה לא תעבוד, לא אין לך כסף, צריך ללכת לעבוד. אוקיי. אבל זה לא נכון. למה זה לא נכון? כי את לא חיכית עד הרגע האחרון. את הבאת ממרת ישר? לא, אבל אני רואה. האמת היא שהכל מאלוהים. הכל מאלוהים. ובמאה אחוז, שאם תשמחי על אלוהים במאה אחוז, שיהיה לך, יהיה לך. אבל בתנאי אחד, שתשמחי עליו במאה אחוז. רבי נחמן אומר, אם בנם יהיה אפילו במדבר, נגיד, הוא יהיה בטוח שיהיה לו אוכל, יהיה לו אוכל. אם אתה תהיה בטוח 100% אלים ולך אוכל, יהיה לך אוכל. אין דבר כזה שאתה תסמוך על אלים והוא לא ידע לך, אין דבר כזה. ולמה אתה לא מקבל? אתה אומר, הנה, אני סומך עליו והוא לא נתן לי. למה אתה סומך עליו והוא לא נתן לך? אתה אומר, בודק, רגע, הוא הגיע, הוא לא הגיע, רגע, אולי אני צריך לעשות משהו, אולי אני צריך לעזור לו, אולי אני צריך לעשות השתדלו. אבל... כשאתה משתדל, אומר לך, טוב, תשתדל. לא השתדלת מספיק, כן. המציאות רובה היא כל הזמן בקנה אחד עם הרצון של האדם. הוא יודע, יש מלא רצונות שאתה רואה, וואלה, אני רציתי, רציתי, ולא קיבלתי. את לא סומכת עליה ב-100%. אם היית אומרת, אין, אני, הפעם הזאת, אני לא משתדלת בכלל. אבל, אני מסביר עוד פעם, אפילו בלב אסור שיהיה ספק. עכשיו, נגיד, יש את הבלוף של המעשרות. מה זה הבלוף של המעשרות? שאומרים לך, אתה נגיד מרוויח, תן מעשר לצדקה. מה ההיגיון של המעשר? זה שאת אלה שעושים את זה בכלל בשביל להתעשר. נניח. זאת אומרת, בכלל זה לא, הוא לא נותן צדקה כי הוא לא רוצה את הכסף, הוא נותן צדקה כי הוא רוצה יותר כסף, כמו למעלה לוטו. אז אתה אומר, מי שנותן לוטו זה מראה שהוא צדיק? הוא אומר, כן, אני מוותר על חלק מהכסף שלי. לא, אתה לא מוותר, אתה פשוט חמדן ואתה כל כך טיפש, אתה מוכן לוותר על הכסף שלך בשביל האופציה שתקבל עוד כסף. עכשיו, יש את אלה שנותנים מעשר בשביל להראות שהם מאמינים באלוהים. אבל אם מאמינים באלוהים, למה דווקא מעשר? למה לא יותר בעצם? מה היגר? יש. לזכור. למה אתה צריך לזכור? אם אתה זוכר, אז למה אתה צריך לתת מעשר? אל תתת בכלל ותזכור. בטבע האדם, זכות החלוך. אז למה דווקא מעשר? כל סכום אחר. למה לא מעשר? היו צריכים להגיד לדוגמה, היו צריכים להגיד, קיבלת כסף, תשתמש בו, שסיימת, תן אותו לצדקה. מה שנשאר, תן הכל. תסמוך על אלוהים. אם אתה אומר לו, אני צריך למחר, אם אתה צריך למחר, אז למה לתת מעשר? גם את המעשר אתה צריך למחרתיים. מה הפואנטה של המעשר? המעשר סוג של בלוף. רבי נחמן אמר פשוט, יש את אלה שחוסכים, שהם בדרגה הכי נמוכה. יש את יותר צדיקים, שאחרי מה שאתה צריך יש לך, את הכל השאר אתה נותן. אין, אתה לא ישן עם שקל. אתה אומר, עכשיו אני הולך לישון, אני צריך כסף, שאני הולך לישון, אני ישן. אוקיי, לפני שאתה הולך לישון, זהו, אתה כאילו מפזר הכל, אתה צריך כך, אתה צריך כך, זהו, האריה שהוא הולך לישון, הוא שומר על האוכל, הוא הולך לישון. סיימת לאכול אריה נגיד, סיים לאכול, הולך לישון, זהו. עכשיו, אם מישהו יבוא ויקח לו את האוכל, שיקח את האוכל. מה, אתה לא אכפת לך, ואם לא יהיה לך מחר מה לאכול, אז אני אמות, נכון? אני אשיג. אם לא יהיה לי מה לאכול מחר. אוקיי. האריה, נגיד עכשיו דוגמה, נגיד יש אריה, הוא צד, הצד טרף. עכשיו הוא אוכל, סיים לאכול, הלך לישון. לא יצויר שמחר הוא קם, והוא רעב, הוא רואה שם את האוכל, הוא עדיין אוכל את אותו אוכל, נכון? זאת אומרת, האוכל הזה יכול לשמש אותו גם למחר, אם אף אחד לא יאכל, הוא יאכל, נכון? אתה בלי חורה, אריה הלך לישון, למה הוא לא חשב מה יהיה מחר? מה יהיה מחר? אם נגיד עכשיו אריה הולך לישון, ופתאום מישהו בא לקחת לו אוכל, למה הוא לא שומר עליו? למה הוא לא שם את זה כזה לידו ועוטף וקושר, למה? מה יודע מחר? ואם הוא לא ישיג מחר, מה הוא בטוח שהוא ישיג ואולי הוא לא ישיג? הוא בטוח שהוא ישיג, לא? אני אמרה, הרי יש לפעמים ימים שהאריה ישן רעב. יש לו ימים שהוא לא אוכל, הוא לא משיג. יש גם אבות שמתים מרעב אפילו, שהם לא יכולים לצוד ומתים מרעב. שם אין עובדים סוציאליים וזה שטפלו בך קצבה וזה, אין דברים כאלה. אתה לא יכול לטרוף, אתה מת. קלה, בהתחלה קצת העדר, זה אם יישאר שאריות, אתה תיקח. אני לא ראיתי הריות שמתים מרעב. את גם לא ראית הריות שלא מתים מרעב.
ראית הריות? מתי פעם אחרונה שראית הריות? לא, כשאני רואה, כאילו... איפה ראית? ברור, בארץ שראו לך בטלוויזיה את הריות שמתים, מראים לך את הריות שחיים. חלק גדול מהריות שמתים, מתים... תראי, אריה בדרך כלל מת מרעב. כלומר, הוא יכול למות, לא מרעב. אבל כל אחד, מבנה ההתנהגות שלו שונה. יודע שיש בעלי חיים שהם כן אוגרים, ויש בעלי חיים שהם לא אוגרים אוכל. כמה הם אוגרים? מי אוגר? לא, יש כל מיני סוגים שהם אוגרים, כמו למשל חולדות ונביות, שהם אוגרים כביכול לעונה הבאה, נמלים למשל. למה לעונה הבאה? למה לא? אוקיי, למה לא לעוד לפנסיה? למה לא לזה? תמשיך, תעבוד. לא, אבל זה הפנסיה, עונה הבאה. מה זה העונה הבאה? אתה צריך, תראי, גם אריה אוגר. לא, אבל אריה הוא לא אוגר. אוגר, מה הוא אוגר? הנה, צריך את הטיפוך. צריך טיפוך לכל דבר. אריה אוגר, לשלושה ימים הבאים, הוא אוכל עד שהוא לא יכול לאכול יותר. הוא אוגר, אני אומר, אני יכול לאגור באכילה. אז הוא אוכל עד שאי אפשר לאכול יותר, נגיד. אבל למה אתה לא... עוד יותר. גם מי שלא אוגר. למה הוא לא בונה בתים וזה, ושם, וכל היום עובד. בשביל הפנסיה, בשביל הילדים, בשביל נכדים, בשביל הנינים. בן אדם לדוגמה, אוגר, ובונה, ועושה, ולמה הוא לא עושה. אז רבי נחמן אומר, אם אתה מאמין באלוהים, אז אתה סיימת, תעצור, זהו, תפזר את כל הכסף. אבל הוא אומר שיש את הדרגה היותר גבוהה של הצדיק, שהוא לא צריך להפריש בכלל מעשרות. בכלל. למה? כי הוא לא צריך כלום בכל מקרה, ואחרי שהוא לא צריך כלום, עכשיו יש לו רצונות, ועכשיו הוא אוגר ומה שהוא לא עושה. אז זה היה דימוי בטח העניין על הכסף, הוא מתכוון על משהו הרבה יותר. הוא דיבר בהתחלה על הכסף, אבל כשהוא דיבר על הכסף, הוא גם אמר להם שמי שילך על האופציה השנייה, שאומר כל לילה הוא מפזר את כל מה שיש לו, הוא צריך לדעת שהוא חייב לסמוך על אלוהים. כלומר, אם אתה תסמוך על אלוהים בלילה ואתה פתאום בוקר תקום בספקות, לא בטוח שיהיה לך מחר מה לאכול. צריך ללכת עם הביטחון עד הסוף. אם אתה בוטח באלוהים, אתה צריך ללכת עם זה עד הסוף. אתה לא יכול פתאום... אם לדוגמה, נגיד, אתה אומר, נגיד שאתה הולך ללמוד תורה, נניח, בדימו, הולך ללמוד תורה, ואתה אומר, אני סומך על אלוהים, שיהיה לי מה לאכול. פתאום אתה נהיה רעב. עכשיו, מה קורה? אתה אומר, אוקיי, אני סומך על אלוהים שיהיה לי מה לאכול, אז אני עוד יותר רעב. אני סומך על אלוהים שיהיה לי מה לאכול, אז אני עוד יותר רעב. אז אתה קם והולך לאכול. למה? אם אתה סומך על אלוהים עד הסוף. כי אם אתה בכל מקרה מתכונן אחר כך לא לסמוך עליו, אז עדיף שכבר עכשיו תלך לעבוד, כדי שיהיה לך גם כוח לעבוד, כי אחר כך אתה תהיה רעב, לך כוח לעבוד. אתה מראש שאתה נכנס למהלך, ואתה אומר, אני הולך לסמוך על אלוהים, תדמיין את המצב הכי גרוע, תדמיין שאתה כאילו עוד לא מת, שיש לך כאילו, ממש, יש לך פוקוס, תראה לכם דוגמה בדימוי. נגיד שאתה אומר, אם אני צריך לחיות, אני אחיה, נגיד. מה זה אומר? זה אומר שאם אתה נגיד עומד לגבוה, ויש לך כוס מים, אתה אומר, אני לא שותה, כי אם אני צריך לחיות, אני אחיה, למה צריך לשתות? אם אלוהים רוצה שאני אחיה, אני אחיה, למה צריך לשתות? אם אתה לא מאמין באלוהים, למה אתה צריך לשתות? אלוהים מדרום חליפה, אלוהים רוצה שתחיה. עכשיו, השאלה היא, האם אתה יכול לדמיין את עצמך, מגיע למצב שאתה כמעט גווע, אתה כאילו יודע שיש לך את השנייה האחרונה שאתה יכול כאילו לקחת את הכוס מים, אז אם אני לא לוקח אותה, זהו, אני לא יכול יותר לקחת אותה. ואת אומרת, ואף על פי כן אני אסמוך על אלוהים, שהוא יחיה אותי. כמו הסיפורים ההוא שעמד לטבוע ובאו להציל אותו, ואז אמר, לא, אלוהים יציל אותו. כן, אבל זה קונספט אחר, זה קונספט שמלכתחילה מנסה להסביר לך, תקשיב, אלוהים רוצה שתעשה השתדלות. אבל בהנחה שאתה הולך על הקונספט שאומר, לא, אני סומך על אלוהים, אז לסמוך על אלוהים זה אומר שכשיש לך כאילו את ההזדמנות האחרונה, שאתה אומר, אוקיי, אני יכול לקחת את הכוס מים, אם לא, אני מת. ואתה אומר, לא, אני אסמוך על אלוהים, שלא יקח את הכוס מים, אבל בעוד שנייה אתה מת, לא, בעוד שנייה אם אלוהים ירצה, אני אחיה. אבל אם אתה, אבל זה יעבוד לך בתנאי שהלכת עם זה עד הסוף. מה זה אומר הלכת עם עד הסוף? שאתה בטוח ב-100% שזה יקרה. אם אתה בטוח 100% שזה יקרה, זה יקרה. מה אתה אומר בעצם? אתה אומר כאילו... אתן דוגמה, אם נגיד היית בטוח ב-100% שאתה תחיה. בטוח ב-100%, אז באמת לא היית שותה את הכוס מים. אתה אומר, למה אני עושה צריך להתאמץ לשתות את הכוס מים? אני בטוח 100% שאני אחיה בלי זה. נגיד. עכשיו, מה שרבי נחמן טוען, הוא אומר, אם אתה תהיה בטוח ב-100% שזה יקרה, זה יקרה. אז מה הוא אומר בעצם? הוא אומר, אין רצון שאין לו את אין רצון שהוא נשאר רגע. מה זאת אומרת? לא הבנתי מה את שואלת. כאילו מה שאתה אמרת כרגע... הוא אומר אבל בתנאי שתאמין ב-100%. הוא אומר במילים אחרות, אבל במילים אחרות, אפילו בליקוטי מורן, מה שאמרתי קודם זה כתוב בשיחות הר"ן, או בסיפור, אבל יש בליקוטי מורן כתוב שאם אפילו יפתח יד, יהיה בטוח שיהיה פה כסף, יהיה פה כסף, בעיקרון. אבל
את זה שמעתי, אני גם שמעתי. אבל בתנאי, אבל בתנאי שזה יהיה בטוח במאה אחוז. בטוח במאה אחוז, אם אתה בטוח במאה אחוז, זה יהיה. רגע, אז מה המסקנה? שהוא אומר בעצם כזה דבר, אין דבר כזה שיהיה לך רצון. המסקנה היא שאת צריכה לבדוק. שאתה תרצה אותו ואתה לא תקבל אותו. נכון. אוקיי. נכון. ואם את ממש תרצי משהו... ואם אני לא מקבלת, זה אומר שאני לא רוצה אותו, שאני לא רוצה מספיק. רוצה אותו ולא מספיק מהמנה שלו. אני לא אגיד לו שאין דבר כזה רצון בכלל, שאין דבר כזה... לא, זה יותר מזה, זה בעצם להגיד כל מה שאתה קורא לך, אתה כבר רוצה אותו, כי אם אתה רוצה אחרת, אתה קורא אחרת. כי אם אומרים לך, תקשיב, אם באמת תרצה אתה תקבל, זה בעצם להגיד לך כל מה שאתה מקבל זה מה שאתה רוצה. כאילו זה לא משהו שאתה לא רוצה. אם לא היית רוצה, באמת, היית קורא אחרת. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שבן אדם צריך לבדוק את עצמו. אם אני סומך על עצמי, אני אפעל. אם אני סומך על המציאות, לא צריך לפעול. זהו. מה אתה חושב? מה אתה אומר? אני אומר שהשאלה היא באמת איך בן אדם יכול להגיע לזה. מה? השאלה היא באמת בן אדם יכול להגיע לזה.